מגיל מאוד מאוד צעיר מחדירים לנו למודעות שחמור זו חיה עקשנית, חיית עבודה, חיה טיפשה. מצד אחד יש לנו את השיקום של החמורים, מצד שני יש לנו את שיקום הקשר וחידוש המגע בין האדם לבין החמור. כשילד מגיע לפה, בעצם בפעם הראשונה בחייו, הוא פוגש חמור בצורה בלתי אמצעית ונקייה. אפשר לראות ולהרגיש איך הסטיגמה שהוא גדל עליה לגבי חמור נשברת לנו מול העיניים. בעיניי, קירוב הלבבות הזה הוא בעצם מטרה לא פחות חשובה מהמטרה של להציל ולשקם חמורים. כל הפעילות שלנו בעמותה ממומנת אך ורק על ידי התרומות שלכם. אני רוצה להזמין אתכם להיכנס לאתר שלנו ובו למצוא את כל הדרכים היצירתיות לתרום לנו כדי שנוכל להמשיך בפעילות שלנו. תודה רבה.